שלום לכולם, אני קורא לוידיאן, מתמודדת מספר 62 במיס פרוגרס 2017. אני עושה סרטון פשוט כדי שתכירו אותי בצורה הכי נכונה והכי אמיתית, הכי טבעית שיש. אני קצת אספר לכם על עצמי מעבר לתמונות. אז ככה, בואו נתחיל מתקופת בית הספר. בתקופה הזו למדתי במגמה נורא גדולה, מגמת אומנויות העיצוב, מגמה שמתעסקת אך ורק באומנות. אני מאוד אוהבת אומנות, אני מאוד אוהבת לצייר, אני אוהבת את כל מה שקשור לזה. יצירתיות, זה אני. לאחר מכן התגייסתי לצבא בשנת 2013 לתפקידי פיקוד והדרכה. לימדתי איך להעביר שיעורים בצורה נכונה, איך ללמד, איך להדריך. אני מאוד אוהבת את זה, אני מאוד מתחברת לנושא הזה. כשהשתחררתי עבדתי בתור שוקולטיירית, אני מעבירה סדנאות שוקולד, אני מאוד אוהבת את כל עולם השוקולד. זה גם מאוד מאוד קשור לאמנות, לפסל, לעצב בשוקולד, חוץ מזה שזה מאוד מאוד טעים. אני מעבירה סדנאות שוקולד מגניבות. זה בעצם העיסוק שלי העיקרי. ולא מזמן גם חזרתי מהטיול הגדול שלי בדרום אמריקה. הייתי בהמון המון מדינות, בברזיל, בפרו, בקולומביה, במקסיקו, בקובה. ראיתי המון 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 סוגי תרבויות, שזה גם מאוד קשור למה שבחרתי, לערך שבחרתי בתחרות הזו, שזה מיזוג תרבויות. זה מאוד היה לי חשוב לראות וככה איך הם חיים במקומות אחרים. זהו, אני באוקטובר הקרוב מתחילה ללמוד עיצוב בשנקר, ובגלל זה אמרתי שזה יהיה קשור בהמשך. מאוד משפיע על החיים שלי, אני מאוד אוהבת אומנות. זהו, בעיקרון זאת אני. יש לי המון המון מה להציע לתחרות הזו. אני רוצה לייצג אותנו בכבוד עם הערך המדהים הזה של מיזוג תרבויות. אני מקווה שתבחרו בי, מספר 62, מיס פרוגרס 2017.